שלום וברכה. אם נשאל את אשתו של פרזידנט דונלד טראמפ, נשיא ארצות הברית, הנשיא דונלד טראמפ, נשאל אותה, תגידי, מה עשית בעולם הזה שזכית לגדולה הזאת, גם להיות אשתו של הנשיא, גם עשיר כזה גדול, הוא אפילו לא צריך את המשכורת הנשיאותית? מה עשית בחיים שלך שזכית למעלה הגדולה הזאת? היא תגיד לנו דבר פשוט. התחתנתי עם הבן אדם הנכון. גם אנחנו זכינו להתחתן כביכול עם האחד הנכון. האחד והיחיד, מלך מלכי המלכים, בורא עולם. זכינו להיכנס איתו לברית נישואים. בברית הנישואים הזאת שנערכה במתן תורה, כתוב שמה בשיר השירים, צנע וראנה בנות ציון, במלך שלמה, בהתרה שיתרה לו אמו, ביום חתונתו זה מעמד הר סיני, וביום שמחת ליבו. ביום חתונתו זה יום מעמד הר סיני, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכתובה, את ברית הנישואים, שזאת התורה הקדושה. כמו שכתוב, הנה אנוכי קוראת עמכם ברית בחורב. הברית הזאת שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו במעמד הר סיני, זה התורה הקדושה. תגידו לי שאלה. הרי הברית הזאת, למה היא נקראת ברית? הרי שם יש חוקים. למה אמרנו, הקדוש ברוך הוא, תעשה כך וכך וכך וכך, תקבל כך וכך וכך וכך. לא תעשה כך וכך וכך, תקבל. להפך. זה לא מרגיש כמו ברית, אלא מרגיש כמו חוזה. חוזה, אני אומר לך, תשמע, תעשה כך וכך, תקבל כך וכך. לא תעשה, תקבל אחרת. מה ההבדל בין ברית לחוזה? ולמה התורה נקראת ברית ולא חוזה? מה זה חוזה? אני עכשיו לוקח איזה פועל. אני אומר, תשמע, אני צריך לעשות הרחבה בדירה, אני רוצה לעשות, להוציא פה מרפסת של איזה 5 מטר בעזרת השם, כמה זה יעלה לי? אומר לי, וואלה, זה יעלה לך בערך איזה 10,000 שקל, שבוע, עבודה, אנחנו מסיימים את הכל, חבל לך על הזמן. עושים חוזה, אני בא למוחמד, אומר לו, בוא נעשה חוזה. כותבים ביחד את החוזה, מצוין, קח את החוזה, מעולה. אחרי שבוע אני מגיע בחזרה לדירה, אני רואה, אין לו מרפסת, לא דובים ולא יער. אני אומר לו, מוחמד, מה קרה? הוא אומר לו, אל תשאל מה קרה פה, חמודי נפל ואחמד שכח להביא את המלט ומחמוד נפל מהמרפסת והיה פה בלגן אחד שלם סבתוך הגדולה ובסופו של דבר זה יעלה לך עוד 5,000 שקל ועוד שבועיים. אני צריך לשלם לו? זו, מה פתאום? חוזה זה חוזה, לא עמדת בחוזה, אתה צריך לשלם לי. מה זה ברית? ברית יש בין מדינות. ברית יש בין זוג. בין איש לאישה, ברית נישואים. גבר ואישה, לא מסתדר ביניהם כל כך, יש ביניהם קצת חילוקי דעות, הולכים ליועץ, היועץ אומר להם, תשמעו, כנראה בגלל שאתם לא מדברים מספיק. צריך יותר להכיר אחד את השני, והדיבורים הטכניים שיש לכם במשך היום לא מספיקים. אז עם אלה, אתם צריכים כל ערב בשעה 8 בערב, לעצור את הכל, את כל מה שיש ביניכם, ולשבת ולדבר ולשוחח. הגבר ישר, מה פתאום, לשוחח? יש לך, יש חדשות, 8 בערב. אני מוכנה להכין קפה, אני עליי, קפה עליי, רק שיהיה מוכן. אומר, אתה מוכן או לא מוכן? אומר, טוב, אני מוכן. 8 בערב, קבענו. בשעה 7:30 היא כבר ניגשת למטבח, מרתיחה את המים, מחכה, עד שסופו של דבר להגיש את הקפה, שהבטיחה. עוברים 20 דקות, והילד מתחיל לבכות בחדר. היא רצה לחדר, מתחילה לנסות להרגיע אותו, שמה מוצץ וזה, מרימה אותו, מטלטלת, עד שסוף כל סוף הוא נרדם כבר שעה 8:59. היא רצה מהר, מרתיחה את המים כבר 8:02. ישר. לוקחת שמה את הקפה, רצה לכיוון בעלה, לכיוון הסלון, ויש חוק גרביטציה טכני בפיזיקה שאומר שברגע שאתה רץ ופונה כלפי קדימה, ואתה דורך על צעצוע עם גלגלים, הרגל עפה באוויר, הכוסות מתגלגלות באוויר, כוס אחת על הרצפה, כוס אחת על בעלה, הרצפה, האישה נופלת על הרצפה, כולה שותת דם, התחילה לבכות, לא! ואז הבעל קם אליה, אשתי, את בסדר? היא קמה, כולה כאובה, ואומרת לו, מצטערת, ניסיתי. והוא אומר לה, אני יודע, ראיתי, אני אוהב אותך. והיא אומרת לו, אני אוהבת אותך. מרגש. מה היה כאן? היא עמדה בחוזה. היא התחייבה לשים כוסות קפה על השולחן. לא על בעלה. אלא מה? ההתחייבות שלה הייתה, ההתחייבות הנסתרת הייתה, אני רוצה לראות שאת מתאמצת בשבילי. אני רוצה לראות שאת אוהבת אותי. זה העניין של ברית. הרי ברית שיש בין מדינות, שאנחנו ערבים לצאת למלחמות משותפות ביחד, זה לא שמתחייבים לנצח את המלחמה. מתחייבים להשתדל, להראות אני מוכן להתאמץ בשבילך. אותו דבר בזוגיות. אם הגבר מראה לאשתו שהוא מתאמץ בשבילה, אפילו אם הוא לא מצליח באמת לעשות משהו אמיתי טוב, אבל הוא מתאמץ, אז זה כבר מראה לה שהוא אוהב אותה.
וכן להפך. אותו דבר בדיוק בינינו לבין בורא עולם. שאנחנו מראים לקדוש ברוך הוא שאנחנו מתאמצים בשבילו, שאנחנו עמלים בשבילו, הוא רואה, אתה אוהב אותי עד כדי כך, אתה מתאמץ עד כדי כך, אפילו אם אתה לא מצליח. אפילו אם אתה נופל מיליון פעם ביום, אתה לא מצליח. אתה אומר, ריבונו של עולם, אני רוצה לשמור שבת, אני רוצה להתקרב אליך, ריבונו של עולם. אני רוצה באמת להתחיל את התהליך הרוחני שלי, קצת יותר להתקרב אליך, להידבק בך בורא עולם. אבל אני לא מצליח, קשה לי. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רואה כמה אתה מתאמץ בשבילי, אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. זה ברית, הנני קוראת עמכם, ברית בכורה, ברית נישואים. אנחנו זכינו להתחתן עם מלך מלכי המלכים. שיזכה בעזרת השם לשלום בית אמיתי עם בורא עולם. נזכה לאהבה, אחווה, שלום ורעות בינינו לבינו. וכן, יהי רצון אמן. תודה רבה.